אנחנו יודעים על קדושת ארץ ישראל, בגלל שעם ישראל עכשיו עסוק בירושת ארץ עזה, וכיוון שאנחנו לא נלחמים, אז אנחנו... תודה רבה. כיוון שאנחנו לא נלחמים, אז אנחנו משתתפים בלחימה על ידי שאנחנו לומדים על קדושת ארץ ישראל. וזה השיעור השמיני או התשיעי או העשירי. והתחלנו לדבר על יצחק אבינו. זוכרים? שיצחק אבינו זה האבא שהכי קשור לארץ ישראל. ומבחינה זאת שהוא נולד בארץ, לא יצא מהארץ, ושהוא האבא החקלאי, בניגוד לאברהם ויעקב, שיותר קשורים לצון, יצחק קשור לשדות. ולכן גם מאוד מאוד ברור שהפלישתים, יושבי חבל גרר, ניסו לטשטש את תקוותיו של אברהם אבינו בארץ ישראל. איך? על ידי סתימת הבארות. מי סותם בארות? צריך להיות מטורף. לסתום בארות בארץ הנגב? כן. אם המטרה שלך זה לטשטש את תקוותיו של הישראלי, של אברהם אבינו, אז המטרה מקדשת את האמצעי המשוגע הזה. וכל הבארות אשר חפרו עבדי אברהם, דאביב, סיתמו פלישתים. ויצחק שב וחופר את הבארות, ויצחק משקה את השדות, והוא רואה ברכה. ואז הפלישתים מבינים שיש להם עסק עם מישהו שהוא יותר נחוש מאביו. אל תזלזלו ביצחק. לא כמו שאומרים שיצחק הוא רק ממשיך את אבא שלו. ממש לא. יצחק הרבה יותר דבק, והוא לא זז, והוא חופר את הבארות שסיתמו הפלישתים. ואז, אחרי שהוא חופר את הבארות, הם באים לגזול את הבארות. הבאר הראשונה שהם באים לגזול, קוראים לה עסק, הבאר השנייה קוראים לה סתנה. הבאר השלישית, הם כבר התייאשו. ואז הם הלכו לכרות איתו ברית. ושם, אם תשימו לב טוב לפסוקים, הוא לא קוראת להם ברית, אולי נשבע להם. יש לו עמדה של חוזק. ובעצם, הם הגיעו לאיזשהו אי לוחמה עם יצחק, כי אי אפשר לקרוא איזה הסכם שלום, בגלל דבקותו של יצחק בארץ הנגב, בארץ ישראל. וזהו, זה אחד הדברים שרואים את הקשר העמוק של יצחק לארץ. ויש הרבה מה להעריך בזה, והתקדמנו מזה. ואמרנו שיצחק יש את הפסוק המופלא על יצחק אבינו, ויצא יצחק לסוח בשדה לפנות אב. שמה פירוש לסוח בשדה? לכאורה להסתובב בשדה, אבל או, בדיוק. אז אומרים חכמים, לרש"י מביא את זה, שיחה לשון תפילה. תפילה להעניק יעטוף ולפני השם ישפוך שיחו. שיחה זה תפילה. אז יצחק יוצא לסוח בשדה, כלומר, להתפלל בשדה. למה להתפלל בשדה? אז זה קשור לקדושת ארץ ישראל. כדי להסביר את זה, התחלנו ללכת רחוק.
הלכנו לפסוקים בתחילת ספר בראשית. והלכנו לרבי נחמן מברסלב, שהדריך את החברים שלו, התלמידים שלו, להתפלל בשדה. ואמרנו שהיום נסביר את זה על פי הרב קוק. אז הכנתי פה איזה דף מקורות שקשור לתפילה בשדה. אני רוצה להביא לכם אותו. בבקשה. שיעור שבת, לא? שירת העשרים. אתה קורא איזה שיעור של שבת? אמרתי, גם שבת השירה פעם אחת בלצפה שלנו. שיעור. יכול לשיר את זה גם יום חול. זה שיעור שנעמי שמי. על פי מילים של רבי נחמן מברסלב. טוב. בספר בראשית נאמר, אלה תולדות השמיים והארץ ויבראם. אז כתוב כאן בצד, וכל שיח השדה טרם יהיה בארץ, וכל עשב השדה טרם יצמח. כי לא ימטיר השם אלוקים על הארץ, ואדם עין לעבוד את האדמה. מה שכתוב כאן בתורה, הפסוק הזה הוא כזה, כמו הרבה פסוקים בתורה, הם מאוד מאוד היסטוריים. מה כתוב פה? אבל בצורה הכי פשוטה, כתוב שהשדות שבהם אמור לצמוח כל הצמחייה, פרחים, שיחים, עצים, יער, חורש, לא צמח, תרם יהיה בארץ, והעשב לא צמח. למה? כי לא ירדו גשמים. למה? כי אין אדם. ואז מה יקרה כשיבוא אדם? אומר רש"י, לפי הגמרא, יבוא אדם ויתפלל בשדה, וירדו הגשמים, ויצמחו הצמחים. מה אנחנו רוצים להגיד? שאף אחד לא הגיע לשדה הזאת. כתוב שאין אדם. האדם הראשון שהגיע לשדה זה יצחק. הוא מימש את הפסוק שחיכינו לו כך הרבה שנים. ויצא יצחק לסוח בשדה לפנות ערב. להתפלל בין השיחים. וכאן יש דבר מעניין. מה פירוש וכל שיח השדה טרם יהיה בארץ? הפשט הוא שהצמחים לא גדלו. אבל אם אתם אנשי ספרות, ואתם מבינים סאבטקסט, אז מה כתוב פה? וכל שיח השדה, מה פירוש וכל שיח השדה טרם יהיה בארץ? מה זה שיח השדה? שיח השדה זה תפילה, אני בשיח. שאתם תתפללו בארץ? אתה אומר השיחים שיש בשדה, אתה אומר התפילה של האדם בשדה. כל שיח השדה טרם יהיו בארץ? כן. זה הפסוק? כן. וכל שיח השדה, זאת אומרת... אז אפשר לפרש שאין תפילה על ה... שאין צמיחה. אפשר לפרש שאין תפילה. אבל מה... אבל הדבר הכי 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 פשוט, אבל הוא ספרותי. וכל שיח השדה טרם יהיה בארץ, כלומר, לשדה יש שיח, לשדה יש דיבור, השדה אומר משהו, והאומר של השדה לא נשמע, כי אין אדם שבא לשדה. זאת אומרת, מה הכוונה? כמו שרבי נחמן אומר לנו, כל עשב ועשב יש לו שירה מיוחדת משלו. זאת אומרת, יש... לא ידעתי, סליחה.
היית אומר לי מראש. רק שנייה אחת. שיח השדה, זה הכוונה השיחה של השדה. השדה מדבר. אל תדאגו, לא יכניסו אתכם לבית משוגעים. לכו לשדה ותנסו להקשיב לשיח של השדה. מה השדה אומר? כתוב כאן, כל שיח השדה. יש אנשים שהולכים מחוץ ולא שומעים כלום. אם אתה גר בעיר, אתה שומע את הקול של האוטובוס שמתקרב. אין מה לשמוע בזה, סתם קול של מנוע. אבל אם אתה קם מוקדם בבוקר, עדיין אין מכוניות, אבל השמש קצת התחילה להגיח. זאת אומרת, שעות השעה הראשונה, מי שמתפלל ותיקים, בהליכתו או ביציאתו, עוד אין מכוניות. מה אתה שומע? המון המון ציפורים. ועשו ניסיון. תשמעו פתאום, פתאום אתם תעצמו את העיניים, אתם פתאום תשמעו כאילו כל העולם מלא בציפורים. זה פשוט מדהים. כמובן שצריך מקום שיש בו עצים. כל שכן אם אתם נמצאים בטבע, נגיד שאתם הולכים בטיול ושנים בשטח. אתה עכשיו מקשיב, אתה עכשיו כולם בדממה, פתאום אתה שומע מלא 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 שיח. בעלי החיים מדברים, לא תחשבו שהם לא אומרים דברים, הם אומרים דברים. יכול להיות שציפור באה ואומרת, עץ זהו ביתי, ואין לך רשות לבוא לפה. או ציפור אחרת אומרת, עץ זהו ביתי, ואני מזמין אותך לבוא להתחתן איתי. או ציפור אחרת צועקת, יש פה בן אדם, זה סכנה. זה השיח של הציפורים. אבל כל הטבע מדבר. לא רק הבעלי חיים מדברים. גם העצים. אני אישית לא יודע להקשיב. אבל כתוב על רבי יוחנן בן זכאי, שהיה שומע שיחת דקלים. בשלמה המלך, כתוב, ואיש יאור 5,000 וידבר על העצים מן הארז אשר על בלבנון ועד האזור אשר בקיר. כלומר, הוא היה יודע, הוא היה שומע את ה... הוא היה קולט, הוא היה מבין את, את הסודות של הטבע, של החיים, המגוון שיש בחיים, והוא היה יודע, יודע, יש שיח, יש עומר, השמיים, מספרים, השמיים מספרים, כבוד אל. ומעשה אדם מגיד הרקיע. השמיים מספרים, הרקיע. יום ליום יביע. יום ליום יביע עומר. ולילה ללילה, בדיוק. זאת אומרת, העולם, הטבע אומר, הטבע מדבר. זאת אומרת שכל דבר שנברא, הוא אומר משהו. באמת הוא אומר משהו. להגיד שהעולם יש בו בני אדם וטבע, והטבע הוא דומם, זאת כפירה. מי שרואה את הטבע כדבר שהוא פלקט, ציור ללא משמעות. זה לא אמונה. אמונה זה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. מה זאת אומרת הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? לא רק כדי שיש מישהו שלפני מיליארדי שנים חולל את היקום. לא. זה אומר שכל נברא ונברא יש לו שירה. הוא אומר משהו. יש לו סוד. כל נברא יש לו ייעוד. הייעוד שלו זה להשמיע את סודו. לכל יצור יש נשמה, לאבן ולאדמה, לטיפת המים ולצמח. הצמח הזה ולצמח ההוא, לציפור הזאת ולעכביש הזה, ולזבוב. אפילו לפעמים אתה פותח ספר, יצא לכם פעם? יצא לי מדי פעם ספר ישן שלא פותחתי אותו מדי. פותח אותו. ואז אני רואה איזשהו בעל חיים,
בגודל שיותר קטן מזה, כבר אי אפשר לראות בעין רגילה, והוא מתחיל ללכת. ראיתם כזה? יוצא ספר ישן. אני לא יודע איך קוראים לזה. יש נמלים כאן. זה משהו מאוד קטן, גם הצבע שלו הוא בדרך כלל לבן, או טיפה בז', לא יותר מזה. הוא פשוט הולך לך בספר. ואתה שואל מי ברא אותו, מי חשב עליו, מי מזין אותו, מה מחיה אותו. אבל אין, הוא חי, הוא חי בדיוק כמוך. יש לי שאלה, מי יותר חשוב, אני או הוא? מה? יש פה שתי שבועות הפוכות. אתה אומר שאני יותר חשוב? כן. ודבי אומר שהוא יותר חשוב. מי עבר לנו שירות? מה? יש לנו נשמה. גם לא יש נשמה. לא כמונו. למה? מי יודע? מה אתה יודע? זה הכל סודי, כל העולם הוא סודי. זאת אומרת, מה הכוונה? הכוונה, איש אמונה אומר, בעיני היוצר, בעיני האומן, מה אתה יודע? מה יותר חשוב? אני יודע שבנגלה יש היררכיה, יש אדם, ויש בעל חיים, ויש צומח, ויש דומם. זה נכון בצד אחד של המטבע. אבל תחזיק ראש גם בצד השני של המטבע, בקצה השני של החבל. יש סוד לבריאה. זה אמונה. אמונה פירושה ענווה כלפי הסודות של העולם. כי אמונה משמעותה שאתה יודע שכל עשב ועשב יש לו שירה מיוחדת משלו. לא רק עשב. בעל חיים ודאי. יש אחד המדרשים היפים ביותר בחז"ל, זה מדרש שנקרא פרק שירה. הוא נמצא בסידורים, לא סידורים רגילים, אבל אם יש לכם סידור אב קרס, יכול להיות שתדפדפו בו ותמצאו בסוף פרק שירה, ויש יהודים צדיקים, כאלה יהודים שאוהבים להתפלל הרבה, כדי אנשים, כאלה אנשים שהם כבר מבוגרים ויש להם זמן, והם אומרים את כל התפילות, את כל מיני דברים, הרבה תהילים, אז הם גם אומרים פרק שירה. ושם כתוב, אכבר מה אומר, סב מה אומר, שיבולת שבשדה מה אומרת, תפוז מה אומר, לא כתוב שם תפוז, כי תפוז זה משהו חדש יחסית, אבל כתוב שם כל ה... אם אתם רוצים להרחיב בזה, אמרתי לכם, בשיעור א' דיברתי, אנחנו יכולים לדבר עם דדי, איש התחזוקה שלנו, שהוא מאוד אוהב בעלי חיים. ולכן מי שלא מכיר, מי שלא היה, אני הייתי מכיר משיעור א', לא יודע, משיעור ב', לא יודע אם עשו לכם סיור, בגן, במתחם החי שהוא בן. ובגן שלו. תרנגולים, סבים, חוגלות, ויש לו בוסטן. חייבים? כן, פה בתוך הישיבה. זה ממש פה, מתחת לאף שלנו, כן. מה זה, הגידול למאכל? חס וחלילה. כמו הקדוש ברוך הוא, מה זה? הכי לבית המקדש. עצם העניין. עכשיו בואו נעמיק בזה קצת. זה נראה שאני התרחקתי מארץ ישראל, אבל לא. אני רוצה קצת להאריך, קצת להעניק את זה. אחד היסודות של של ההלכה, של החיים היהודיים, זה תפילה. יש הרבה הבנות מה זה תפילה. זה הדבר כל כך מרכזי בחיים שלנו, לפעמים נראה שכאילו עיקר הדבר שאני עושה בתור יהודי, שחי חיי תורה, זה מתפלל. כי מה כבר אני עושה, במה אני שונה ממישהו שהוא לא חי חיי תורה? יש הרבה דברים, אבל הדבר הכי בולט זה תפילה, אני כל בוקר קם תפילה. פעם אחת אמר לי חבר בצבא, היה קצין שלי. הוא אמר, אני, זה היה מזמן, לפני איזה 25 שנה. הוא אמר, אני, גם אם אני אגיע למסקנה שאני מאמין והכל, אני לא ידעתי. כי אני לא מסוגל לעצור את השינה שלי בשעה מסוימת לקום ותפילה תפילת שחרית. לא רציתי לספר לו שיש גם אנשים דתיים שלא מקפידים על תפילת שחרית בזמן. אבל הוא אמר, אני לא יכול, זה הדבר הכי קשה, לעצור את השינה. זאת אומרת, גם, אני הולך לישון מאוחר, אני לא יכול לעשות להרביץ 20 שעות שינה. אני צריך, יש זמן, צריך לקום.
נגיד בוקר טוב ריבונו של עולם, נכון? תפילה זה דבר מאוד מרכזי, זה בעצם הדבר כמעט הכי מרכזי בחיים שלנו. מה זה התפילה? אז עוד פעם, גם בלי יש הרבה פירושים, אני רוצה ללכת על כיוון מאוד עמוק שמופיע ברמח"ל על תפילה שקשור לפה, קשור לנושא שלנו. אנשים שואלים האם התפילות מתקבלות. אני רוצה שהקדוש ברוך הוא יחזיר לנו את כל השבועים בחזרה. אני מפלל על זה. האם זה בטוח יתקבל? אנחנו יודעים שהרבה תפילות לכאורה לא נענו, לכאורה נענו כל דבר. שאנחנו רוצים, אנחנו מפלים, מבקשים ונענים. הרמח"ל אומר, זאת אומרת, משתמע מהרמח"ל. אתה בכלל לא מבין. כל התפילות מתקבלות, אבל אין, אבל אתה צריך להבין מה זה תפילה. מה זה תפילה? תפילה זה לא שאני מבקש בקשה מסוימת ספציפית, אלא תפילה זה תשוקת הנבראים אל בוראם, או אפשר להגיד תשוקת התחתונים אל העליונים. כלומר, אומר הרמח"ל, אני עוד פעם, זה משתמע בתוך הרמח"ל, בלשוני, סליחה, השמש מחר בבוקר זורחת. השמש מחר בבוקר, מחר בבוקר, כל העולם ממשיך בצמיחתו, בסגסוגו, בתפקודו. מי אמר לך שזה לא בגלל התפילה? אומר הרמח"ל, התפילה זה חוק. שהשם לא משפיע שפע לעולם, אם לא היה מישהו שביקש את השפע. כלומר, אם אין התעוררות של התחתונים, לא בא שפע מלמעלה למטה. מחר בבוקר יש שפע, יחד עם השמש, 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 השמש היא הצינור של החסד של השם. כי בלי השמש מה היה בעולם? חושך. אפס. לא רק חושך. אל תשכח, השמש נותנת לנו הרבה דברים. כל ההשפעה, איך קוראים לה? אתם. קראו להשפעה אלקטרומגנטית. זה עוד מלא דברים, זה לא רק אור, אור וחום, ועוד מלא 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 דברים. אז אם אין שמש, אין כלום. אז מה השמש? היא הצינור של החסד. כן. כל התפילות שלך, זה על החסד של השם. על החסד, לא על השם. אבל זה הצינור של החסד. כי לא תמוך את שדך. בסדר, זה הצינור של החסד. שמה קורה על החסד? בואו נסביר. דרך אגב, זה גם מתפעל לשמש, זאת אומרת, צירור, בורא חושך, בלי קשר. אבל בלי קשר, הכל התפילה הזאת. עכשיו, מה הכוונה? הכוונה היא כזאת. זה, מה שהרמח"ל אומר, זה כלל שיש בקבלה. כל מי שלומד בקבלה, מכיר את זה, הכלל הראשוני והבסיסי ביותר. אין שפע מן העליונים בלי התעוררות הדלתתא, התעוררות של מטה. קוראים לזה העלאת, בלשון המקובלים, מן. מן זה מים מוקבים. אנחנו הנקבה, אנחנו דרי מטה, אנחנו הברואים, אנחנו הבריאה, אנחנו בחינת נקבה, והשמיים הם הזכר, וההשתוקקות שלנו, של הנקבה, אל הזכר, אל השפע, היא מולידה רצון וחשק בזכר, לבוא להשפיע על הנקבה. זה חוק. והתפילה זאת הבעת ההשתוקקות הזאת. למה יש השתוקקות? בוא נסביר. מה זה הבריאה? הבריאה זה בעצם הנבראים. איפה העולם היה לפני שהוא נברא? איפה העולם היה לפני שהוא נברא? מה זה לא היה? איפה יצירת, זה מושג שאני בכלל לא מבין, איפה יצירת האומנות הייתה לפני שהאומן יצר אותה? אתה צייר? אצל האומן, איפה אצל האומן? יפה מאוד. איפה העולם היה לפני שהוא היה? בראש של הקדוש ברוך הוא. לא, לא היה. זה יצירת אין מי יש, לא? יש מאין. לא, יצירת העולם זה לא היה, זה היה הפוך. העולם נוצר מתוך העין. מתוך העין, כן. אוקיי, זה יש את כמה אתה. אבל מה זה עין? העין הזה זה הקדוש ברוך הוא.
זאת אומרת, מה הכוונה? העולם היה בצורה מאוד עילאית. בצורה מאוד עילאית. כמו שיצירת האומנות הייתה בתוך האומן, אבל היא לא הייתה בתוך משהו מוחשי, אלא היא הייתה בצורה רוחנית, בתוך האומן. אז מה קורה ליצירה כשהיא בעצם נתקה מהאומן והיא מופיעה פה בתוך דף, בתוך חומר? היא נהייתה כאילו, היא נהייתה איזשהו חלק, כי ברור שהאומן יש בו הרבה יותר ממה שיש בתוך יצירת האומנות שלו. היצירת האומנות היא משהו מהאומן, ולכן יצירת האומנות היא בעצם חלק, היא חסר. איך אומרים בקבלה דבר שהוא חסר? דבר שהוא רוצה להיות מלא. איך אומרים דבר שהוא רוצה להיות מלא? שהוא כלי. בריאת העולם זה שהקדוש ברוך הוא יוצר כלי. מה זה כלי? זה בעצם דבר שהוא רוצה משהו, והמשהו הזה הוא מצפה להשלמתו. לכן באופן בסיסי, היית במקום גבוה, והרחיקו אותך למקום רחוק. מה נולד בך? געגוע. אתה כלי, אתה רוצה משהו. לכן כל מהות הבריאה זה תפילה. הברואים משתוקקים אל הטוב האלוקי. זה מה שגם מניע את כל הבריאה להשתלמות. למה הבריאה צומחת כל הזמן? היא מתקדמת. למה? בגלל שהיא מלאה לרצון לשוב למקום שממנו הוא יצאה. שזה אצל האומן, אצל השם. טוב. אני לא עכשיו אעריך אתכם הרבה בכל זה. רק מה שאני רוצה להגיד, שכל עשב ועשב משתוקק להשם. כל דבר בעולם, זה נראה לכם מה שאני אומר לכם, מזוי. רואים כלב. ואני אומר שהכלב משתוקק להשם. מה? צריך לתת לי סטירת לחם. הכלב הוא כלב. אי אפשר לראות זה בראייה פיזית רגילה. אבל באמת כל הנבראים הם מתגעגעים למקורם. לפעמים זה מאוד נסתר, מאוד נסתר. אבל לפעמים זה יותר גלוי כמו אצל האדם. לפעמים זה מאוד גלוי כמו אצל ישראל. לפעמים זה מאוד מאוד גלוי, מאוד גלוי כמו אצל הצדיקים בישראל שהם חיים את הגעגוע. אבל בעצם הגעגוע הזה אל השם הוא נמצא בכל הבריאה. וזה התפילה. התפילה זה פשוט הבעת הגעגועים האלה. ואז מתוך זה יש חשק להשם להשפיע. לכן כל תפילה, לכן תפילה זה לא, זה שאנחנו מבקשים משהו ספציפי, שאני מבקש שיש שלום בעולם, זה רק ביטוי לכך שאני רוצה את הטוב. זה ביטוי לכך שאני רוצה לחזור אל המקור הראשוני. זה ביטוי לכך שאני רוצה את השם בחזרה, רוצה לחזור אל השם. כל התפילות שלנו זה רק ביטוי של כלי שעליו נאמר נחשפה וגם קלטה נפשי. כלי זה משון קלוט הנפש, משון רצון. כלומר, כל הבריאה היא בעצם שואפת אל הטוב האלוקי, שממנו היא הלקחה, שממנו היא באה. זה מקור התנועה של העולם, זה הכיסופים. וכשאין תפילה חס וחלילה, מה זה התפילה שלנו? כל התפילות שלנו, מה התפקיד שלהם? התפילה שלנו זה כאילו להשמיע את הכיסופים של כל הברואים שרוצים את השם. קוראים לזה איתרותא דילטטא. בגלל זה, אז יש, הכיסופים עולים ועולים מעולם לעולם לפי הקבלה, עד שמגיעים לעולם הכי עליון של השם, ושם הקדוש ברוך הוא, כמו זכר שמשפיע על הנקבה, הקדוש ברוך הוא מתעורר להשפיע שפע של חיים, ואז פתאום אתה קם בבוקר והשמש זורחת. מי אמר לך שזה לא בכבוד התפילות של עם ישראל ושל כל העולם שהיו אתמול? לפי הרמח"ל, זה הסיפור. אין שפע שבא מלמעלה, בלי שנשתוקק עליו מלמטה. זה מאוד חשוב להתפלל. ואל תשאל אם התפילות מתקבלות או לא. מי אמר לך שהן לא מתקבלות?
אתה מתכוון לתפילה האישית שלך, שאתה רוצה לעבור טסט. אתה לא יכול לחשוב שאתה מנהל את העולם, ומה שאתה מבקש זה מה שיש. שלא מחשב אותה מחשבותיכם. הציפייה שכל תפילה אישית שהיא תתמלא, היא ציפייה מוזרה. במידה מסוים. הציפייה היא שהתפילה שלי תתחבר לתפילות של העולם שהשפיעו את הטוב האלוקי. מותר להתפלל על דבר אישי, כי אני חושב שזה יהיה מאוד טוב אם אני אצליח היום. בסדר, גם הוא יתפלל תפילה אישית. אבל בעצם התפילה היא, כל מה שחסר לך זה ביטוי השתוקקות שלך אל הטוב. כשאתה מתפלל, כל התפילות שלנו זה דבר אחד, לחזור אל הטוב האלוקי שממנו באנו. עכשיו אני חוזר ליצחק, כי נערכנו ויצאנו. יצחק בא לשדה להתפלל. רבי נחמן אומר לחסידים שלו, הנה זה כתוב פה. אני קורא משיחות הר"ן קופסא מרגימל, זה נמצא פה. ימינה למטה. נקרא, אני סיפר לי איש אחד מזלאטי פולי. מה זה זלאטי פולי? זה עיר באוקראינה. בסדר? אתה מכיר אותה? אבל אני ראיתי אותה במפה. היא קיימת עד היום. כמדומני שראיתי אותה. אני לא יודע איך אומרים אותה בלשון היום, מודרנית. אבל אז קראו לה זלאטי פולי. כפר, מה זה עיר? בטח כפר כזה. באוקראינה היו כפרים, עיירות, ש-50% מהאנשים שם היו יהודים. כמו למשל פה של הסבא שלי. שיותר מ-50% היו יהודים שם. אוקיי. סיפר לי איש אחד מזלאטי פולי, שבהיותו יושב, רבנו זכרונו לברכה, ודפקו לי פעם אחת בקיץ, התפלל רבנו בבוקר השכם. אחר כך שלח את ביתו, הילדה שרה, תחיה וקראה אותו. לא משנה מה, לא יודע מה זה כתוב. הוא בא לרבנו זכרונו לברכה ואמר לו, רבנו זכרונו לברכה, לך עם מי לטייל. והלך עמו חוץ לעיר, והלך בין העשבים. ענה רבנו זכרונו לברכה ואמר, כך אומר רבי נחמן, לאיש שמטייל איתו. הוא כנראה חסיד שלו. אם היית זוכה לשמוע את כל השירות והתשבחות של העשבים, איך כל עשב ועשב אומר שירה להשם יתברך בלי פנייה, בלי שום מחשבות זרות, ואינם מצפים לשום תשלום גמול. כמה יפה ונאה כששומעים השירה שלהם, וטוב מאוד, חסר כאן מילה כנראה, להתפלל ביניהם. לעבוד את השם ביראה. כולם מכירים את זה מהשיר של נעמי שמר, שמופיע פה למעלה, אבל זה המקורות של השיר. אז רבי נחמן אומר שכדאי להתפלל בין העשבים. למה כדאי להתפלל בין העשבים? כדי להבין שכשאני מתפלל, אני לא מתפלל לתפילת האדם. לא האדם שבי מתפלל. מה מתפלל בי? הבריאה. הטבע. כשאתה הולך בשדה ומתפלל, אז אומר לך רבי נחמן, תקשיב אל האבנים, אל הרחש, אל הציפורים, אל העשבים, תנסה להבין שכל נברא פה יש בו חיות אלוקית, ושכל נברא פה באמת רוצה את הטוב. הבריאה כולה זה דבר אחד. האדם והבריאה לא באמת מנותקים, כולנו יצאנו מאותו מפץ גדול אחד. זה דבר אחד אחדותי מאוד. ואתה צריך להתמלא
בכיסופים אל הטוב האלוקי. בכיסופים של החלק אל מקורו השלם. בכיסופים של התחתונים אל המקום העליון שממנו הם נפלו. אתה צריך להתחבר על זה, ואז אתה צריך להרגיש כאילו שכל הטבע נכנס לתוכך, ואז התפילה שלך היא בעצם, אתה השופר. זה נכון, זה לא יכול, הפרח לא יכול. הפרח רוצה שאתה תהיה השופר שלו, כי אתה יכול לדבר. אתה יכול להביע את מה שהוא רוצה, ולא יכול להביע, הוא עושה... ואתה יכול להוציא את זה, להביע את זה. אז זו הייתה התפילה, זו התפילה בשדה. כאילו אתה ממגנט, כמו מגנט, את כל הכיסופים של השדה, של השדה, והכיסופים האלה נכנסים בך, ו... תגידו, אז למה אנחנו לא יוצאים לשדה? עם כל הכבוד לריבועים פה, שכל ריבוע הוא שדה קטן. לא, זה לא שדה. וגם לקחו לנו את הדיונות והפכו אותם למגרש של טרקטורים עכשיו. שטוחנים שם את כל האבנים. מה? יש הדיונות, יש, אבל יותר דרומה. כן? אז יש לנו, יש איתה אחרת. אומרים פסוקת הזמרה. פסוקת הזמרה, אתה נכנס לטבע. עלו את השם, תנינים וכל תאומות, רמס וציפור כנף, בהמה, חיות, אתה נכנס לשדה. בסדר? לכן פסוקת הזמרה זה מאוד חשוב. טוב, לא משנה. ואיך זה קשור ליצחק? יש לי בעיה עם רבי נחמן, אבל רבי נחמן מסכים איתי. רבי נחמן דיבר על השדה בזלאטי פולי, באוקראינה. אבל רבי נחמן אמר, כל מקום שאני הולך, אני הולך לארץ ישראל. זאת אומרת, רבי נחמן בעצם יודע שכתחליף מסוים, אז הוא מתפלל בשדות של אוקראינה. כי מה לעשות, רבי נחמן חי בשנת 1800. בשנת 1800, מה קורה בארץ ישראל? יש את העותמאנים, במקרה בתקופה הזאת, נפוליאון מנסה לכבוש את ארץ ישראל מהעותמאנים. אז גם יש את העותמאנים שלא נעים לחיות תחתיו, וגם בעת מלחמה בכלל אי אפשר לחיות. בכלל עם ישראל כבול בכבלי הגלות, הוא לא מצליח, אין יהודים בארץ ישראל, יש בודדים, בודדי בודדים. רבי נחמן, יש לו אחריות על עם ישראל, הוא נמצא בחוץ לארץ. גם הוא לא יכול לעלות, אי אפשר לחיות, להתפרנס, זה לא פשוט. יש לו, אז הוא נכון, הוא עשה נסיעה לארץ ישראל, הוא סך הכל היה בצפון, הוא אפילו לא הגיע לירושלים. מופלא מאוד. אבל ברור שיש מקום אחד שהשירה של הטבע נשמעת בו, וזה ארץ ישראל. זאת אומרת, באמת, לכן תראו, שהמקור של רבי נחמן זה לא העשבים שבאוקראינה. בואו נקרא עוד תורה של רבי נחמן. אני כותב מורן, תורה סמך ג' דע כי יעקב אבינו כששלח את בניו עשרת השבטים ליוסף, שלח עמהם ניגון של ארץ ישראל. וזה סוד, חו מזמרת הארץ בכלכם. בחינת זמר וניגון ששלח על ידם ליוסף. וכמו שפרש רש"י מזמרת לשון זמר. כי דע, מכל רואה ורואה יש לו ניגון מיוחד לפי הסבים ולפי המקום שהוא רואה שם. כל במה ובמה של העשר מיוחד שהיא צריכה לאוכלו. וגם אינו רואה תמיד במקום אחד, ולפי הסבים והמקום שרואה שם, כן יש לו ניגון. כל עשב ועשב יש לו שירה שאומר, שזה בחינת פרק שירה, ומשירת הסבים נעשה הניגון של הרואה.
אומר לנו, אני לא רוצה להיכנס לכל המשמעות פה של של הרועה והניגון לעומת השירה והבהמות והעשב שהן אוכלות. אני רוצה להתחיל רק דבר אחד, שיעקב אבינו, נגיע לזה עוד מעט, שיעקב אבינו שולח ליוסף, אז הוא אומר לו, הוא שולח את הבנים ליוסף, אז הוא אומר להם, קחו מזמרת הארץ והביאו מנחה לאיש, מעט סורי, מעט דבש, נחות ולות, בוטנים ושקדים. שישה מיני ארץ ישראל. והוא קורא לזה זמרת הארץ. שזה הניגון של ארץ ישראל. שולח לו ניגון של ארץ ישראל דרך העשבים של ארץ ישראל. שבעצם אנחנו רואים פה, שרבי נחמן אומר לנו כאן, שהשירה של העשבים נמצאת רק בארץ ישראל. האם היא לא בחוץ לארץ? לא. למה לא? היא כן ולא. היא לא כי נסתמה שירת חוץ לארץ, מאז שכל הקדושה התרכזה בארץ ישראל. אני צריך להסביר לכם את זה יותר בעריכות. על כל זאת ועוד, במפגש הבא. צריכים לעצור כאן. תודה רבה.